היי לכולם, אז הנה סרטון מסדנת הבת מצווה של דיאנה. דיאנה כבר הייתה בסדנה שלי בעבר, והפעם היא ביקשה שהמשתתפים יכינו את הלב מההתחלה עד הסוף. בדרך כלל בסדנאות הילדים מתנסים בהכנת הלב, ולאחר מכן אני מביאה להם לבבות שהכנתי מראש, והם מעצבים את האותיות ומדביקים, מעצבים אלמנטים משוקולד, מרשמלו, ממתקים. כאן מכיוון שהם בוגרים, הם בני 12 וחלקם היו גם בסדנה בעבר, בחרנו להכין את הלב מההתחלה. זה תהליך שמצריך יותר זמן מכיוון שהלב צריך להתייצב, אבל יצאו תוצאות מושלמות, העליתי את חלקם. כל ילד בחר את הצבעים שלו, חלקם הוסיפו גם אלמנטים משוקולד שזה פרחים, ברבי, נשיקות, ויצא מושלם. לסיום, תכף תראו שהעליתי גם פרח מרשמלו שוקולד, שזה גם משהו שאנחנו מכינים במהלך הסדנה. וזהו, היה מהמם, נתראה בסדנה הבאה.